פספסנו את השלוש ראונדים הראשונים. קוראים את בקספו. מוריד שניים. מי זה שם היה איתו? מספר שלוש. פלקס משך ובקס הרג. רימון הזה עושה לה הרבה דמג', כן זה מצליח להוריד את פלקס. נראה כרגע ששלושת השחקנים האחרונים של יוניק סטארס משחקים לכיווני קנזו ודיפרנזי. וגם לידן. קנזו נופל לבקס. מצב של 2 על 4. בואו טיפה הולכת לקטן, נשים אולי להגיע מה... בוא נראה מה יהיה כאן, יש לנו את דיפרנזי ולידן. מתמודד לי שם, מדקר מכוון לבלקון, נראה שהוא מוכן, אבל הפופל שזה מסנבר אותו, מדקר מפספס את עירייה. ובקס מצליח להוריד את דיפרנזי, מדקר מוריד את לידן. אנחנו במצב של 3-1, טים ארקינוקס לוקחים את הבאי ראונד השני. כן, פספסנו קצת ראונדים, כפי שאתם רואים, אז היה סוג של לייב בהתחלה. אבל לאחר כמה בעיות אנחנו ממשיכים בראונד חמישי 3-1 יוניק סטארס בגזמר הזה. בוא נראה מה קבוצת יוניק סטארס יכין לנו בראונד. נראה שיוניק סטארס הולכים לסוג של פורס ביי. היה להם שם מספיק כדי לעשות עוד... לקנות עוד איזה רובה, אבל נראה שהם מסתפקים בדיגל ובטק 9 על קנזו ועל ארסניק. יש שם שליטה אגרסיבית של אקינוקס על הבננה. שלושה שחקנים עם הסמוק, סליחה, שני שחקנים עם הסמוק. אבל נראה שהשחקנים של יוניק סטארס רוצים להתמודד איתם שם, הם לא מוכנים לוותר על הבננה כל כך מהר. אנחנו נראה פה את הבוסט של נרץ. הסמוק בינתיים מתפוגג. ספוקי שם מוריד את הסמוק שלו לבננה, יש עוד 50 שניות, 45 שניות לראונד. נראה שכאן מולו טובים לכיוון ה-New Oranges. פלאשים נכנסים. פריזר מתחבל לו שם בתוך הסמוק, גם ספוקי בתוך הסמוק. פריזר נופל למולוטוב, וגם ספוקי נופל ללידן. פריצה מעולה של יוניק סטארס לכיוון הבננה, וזה אסון מהבחינה של אקווינוקס. שנייה אחרי שהם לוקחים את הראונד, הם הולכים להפסיד את הראונד הזה כנראה, ונראה שהם חושבים בצדק על לשמור. יש להם קצת כסף, אולי הם יצליחו... אם שלושה שחקנים יישארו בחיים, אני חושב שהם יוכלו לקנות. לא מוכנים לצאת ולאבד עוד משהו נוסף. כן. כשנמצאים הם לא ירדו נשאר. נראה שמדקר לא יפגוש את השחקנים באקזיט. יוניק סטארס מבינים שהמצב של הכסף שלהם הוא אמנם טוב, אבל הם לא רוצים לאבד את הנשקים ולצריך לעשות קנייה מחדש. 4-1 יוניק סטארס פסיכה טובה מאוד. באינפרנו, אני מזכיר שיוניק סטארס בחרו את אינפרנו. כמפת הבחירה הראשונה שלהם. ואני שוב פעם מזכיר שאקיונוקס מובילים 1-0 במפות עקב זה שהם הגיעו מהפלייאוף העליון של הטורניר הזה. פורס ביי של אקיונוקס, פופ פלאש, ספוקי יכול להוריד שם, אוי איזה רימון, הוא אוכל שם 50 דמג', 54 דמג', אבל הפלאש מגיע, מסנבר את כולם, אבל הם מצליחים לברוח. ספוקי לא מצליח לזהות שם אף שחקן עם הפלאש הזה. חמישה שחקנים של יוניק סטארס עדיין בכיוון של הבננה, נראה שהם כרגע חושבים על לנקות את המידל הקטן לפני שהם מתקרבים ל-A. טוב, נשים לב שיש על טים אקווינוקס עוד הרבה יוטיליטיז, זאת אומרת, יש כאן, עכשיו זה רק שני סמוקים, סמוק אחד שיורד 40 שניות לתחילת הראונד, נראה שיש איזה סוג של פייק עלי, הבום בכלל לכיוון B, לידן שם מתכופף לכיוון הרצפה כדי להתחמק מפלאשים שיגיעו, 30 שניות, אנחנו רואים כאן ספליט,
לכיוון בומסייד בי. מיידקר מפספס אחד, מצליח להוריד את ארסניק. ספוקי מצליח להוריד את נרץ, וזה נראה ש... מי זה שם מתחבא בתוך הסמוק? פריזר מצליח להוריד גם שניים. מנטרים לחלוטין את, את הספליט הזה לכיוון בומסייד בי, הבום נופלת. ודיפרנזי נשאר אחרון, 8 שניות. נראה שאקוינוקס רוצים להרוג אותו אחרי הסוף הראונד, אבל בסוף הוא נופל. אקוינוקס חוזרים בחזרה למשחק. כן, שמע, היה להם הסקנם של הטק של הספליט של יוניקסטאר, זה היה מאוד מאוד יפה. ביצעו אותו בצורה, אפשר להגיד, כמעט מושלמת, אבל פריזר היה מוכן, חיכה בתוך הסמוק, זיהה שתי שחקנים בעצם הוריד את הבום, וגם חבריו באזור ה-CT סייד של, של בי, סליחה. אני חושב שהקיל של מדקר שם בלייבררי, זה היה הקיל המכריע בראונד הזה. אנחנו רואים משחק אגרסיבי של בקס, שני שחקנים מחכים לו שם, קנזו מוריד אותו. פתיחה לא טובה לראונד לאקוינוקס, ניסו לשחק אגרסיבי, כנראה שהם לא ציפו לקנייה נוספת של יוניק סטארס. אבל קנזו שם היה מוכן. ואנחנו כרגע במצב של 5-4. יוטיליטי בשביל להמשיך את הראונד הזה עם אקסקיוט על בומסייד. נרץ אוכל שם רימון רציני, מוריד אותו ל-50 HP. בואו נראה את הסמוק הזה של אידן, לאן הוא הולך? נראה שהוא... הם רוצים להטמין כנראה את הבום בתוך הסמוקים, או שזה סוג של פייק. עדיין קנזו מצליח להוריד את ספוקי. נרץ מצליח... נרץ מנקה לחלוטין את בומסייד בי. האם הקריאה ללכת לבומסייד בי תקרה? לא, זה נראה שהם בוחרים ללכת כרגע ל-A. ופלקס נופל לארסניק. לא ציפה ל... כן, הם חשבו שהם כבר פרצו לבי. פלקס לא ציפה לשלושה שחקנים של יוניק סטארס. אני חושב ש... כן, הם... תוך כדי תנועה, ככה, הם מחליטים מה לעשות. זה לא היה איזה משהו שהם תכננו מלפני ה... זאת אומרת, בתחילת הראונד הזה. הנפילה של שפקס בבוילר פתחה להם את המפה לחלוטין. רווחה את ההגנה של טים אקווינוקס. בצורה כזאת שיוניק סטארס הצליחו להשתחל לבומסייד בי מבלי שבכלל שם לב. אנחנו רואים כרגע אקו של טים אקווינוקס. 5-2 ליוניק סטארס. פתיחה מעולה במפה הזאת. אנחנו רואים כאן פופ פלאש מוכן של פריזר. האם ספוקי יחליט לדחוף איתו? זה נראה שמחכה לתזמון נכון. אין בכל מקרה כרגע אף שחקן של יוניק סטארס שיכול להיות מושפע מהמהלך הזה. למרות ששם אנחנו רואים את מידן מתקרב עם הוואפ, מזהה את ספוקי במכונית, אבל ספוקי יוצא באור שיניו מהמכונית שם, לא סופג אף דמג'. הפופלש הזה מסנבר גם את נרץ, ספוקי מצליח להוריד את נרץ, אבל חוזר אחורה, פריזר עדיין מחזיק ביד עוד פלאש, נראה שהם בוחרים בצדק. או, בעצם הם כן הולכים לעוד מהלך, מזהים שם שני שחקנים בבננה. אני חושב שהמצב הזה הם צריכים לצעוג אחורה. ספוקי מצליח להוריד את דיפרנזי, לידן עם הטרייד. פריזר עדיין מחכה שם, הבום בכלל בטי-בייס. יורה בגב של לידן, של לידן, אבל לידן, אחרי שסופג הרבה דמג' תשמע, האקו הזה של אקוינוקס באופן מוזר, בכל מקום המפה מצליח להם. לידן נשאר אחרון עם הוואפ על 34 HP. יש לנו קצת לאג. הנה, אנחנו בסדר, חזרנו. יש לנו לאג בסרבר, חברים. לא, זה גם אצלנו, הם מדווחים על תקיעות בצ'אט. אנחנו מיד ננסה לברר את הבעיה הזאת. אני קצת הילג, זה לא מקרה שאני רגיל להשתמש בה. זה לא... לא הולך כאן. כן, יש איזה קצת קיות במשחק, מזה שזה יסתדר לאט לאט. זה יסתדר. עשינו פוסט קטן. ובינתיים אנחנו בתוצאה של 5-3 על... על אקוינוקס, יוניק סטארס מובילים כרגע בפור של 2 נקודות. כבר המחצית הראשונה. יאללה, חברים! לייב 5-3. למה אין לי את ה... מה? לא רשום לי טים אקוינוקס, לא רשום לי זה, לא נורא, בסדר, נסתדר, לא נהיה קטנוניים. טוב חבר'ה, אנחנו בלייב. אני שומע גם מאוד חלש את ה...
משחק. טוב, לידן מצליח להוריד את מדאקר בבננה. ראה שיש שני שחקנים שמתקרבים לכיוונו של ספוקי. אני לא רואה כמה HP יש לספוקי. ספוקי עם פופ פלאש מהכיוון של פריזר. אנחנו בספקטר. נראה שיש רוטט של... היי... 5-3. הם חשבו לעשות רוטט לכיוון בום סייט A. בסוף ספוקי מחליט שייר ב-B. יוניקסטאס עדיין לא החליטו לאן הם הולכים. משהו אמרתי, חץ על G. חצתי G? לא עוזר. לא עובד. לחצתי על כל מכה שבמקלדת, עשיתי אפילו רדי. יש לי ביינג לרדי, עוד מהתקופה שהוא ב-ECA צריך לעשות רדי. טוב, אנחנו ב... נראה שפלקס יצטרך לעמוד פה. לא פלקס. אבל בינתיים פלקס מצליח לתת בראש לנרץ. הלוואי ואני אמצא את ה... שרנו עם... שלושה שחקנים, יש שם שתי שחקנים של יוניק סטארס, קנזו. מי איתו לידו? למה אין לנו את התפריט? למה אין את ההד? ספוקי ופריזה לריטיק. 2-3. צריך לעשות אקזק ESL בגלל זה. היה לנו עכשיו 40 שניות בום, למרות שאנחנו ראינו אותי עם 35. כנראה שהריסטארט של השרת קצת תקע אותנו. וזה נראה שספוקי בוחר לשמור, מי זה שם מאחוריו? מצוד. קנזו, ומצליח להוריד את ספוקי. 6-3 ליוניק סטארס. מאץ' פאוז. אני אעשה שנייה ריטרי לגו טיווי בכל מקרה, כדי שיהיה לנו את ההוד ואת כל ה... לא גו טיווי לשרת. כדי שיהיה לנו את כל התפריט שאנחנו... אסקייפ אמור לסדר. אנשים לא עוברים לעבור, אבל... לא. לא הייתי צא מהמשחק. סקייפ לא עובד. בואו, אני מפחד. בסדר, יש לך את ה-IP. יש לי את ה-IP, אבל... רגע, רגע, אולי זה יעבוד עכשיו. אמורי. אני מודה לך. אסקייפ לא עובד, וג'י לא עובד, אופיר ועמרי. או! איזה גבר אתה, מי אמר ללחוץ על ג'י? מי אמר ללחוץ על אופיר? אופיר 753. אין טעמים, מי הבאדם? גאון, גאון. פשוט, פשוט. קסאקר. קסאקר. קסאקר? קסאקר, לא האקר. וואה, האקר. הרוסים אומרים קסאקר. טוב, נראה שהפאז ירד. אנחנו נכנסים לראונד אקו של טים אקווינוקס, אחרי שהם הפסידו את הביי-ראונד הקודם. ספוקי אפילו לא הצליח לשמור את הנשק שהיה לו. איזשהו מהלך אגרסיבי לכיוון הבננה. בקס, פריזר וספוקי. עם הדיגל אוכל 92 דמג'. אני לא חושב, רק אם הנייד היה פוגע בו, הוא היה יכול לאכול יותר דמג'. אם היה פיזית פוגע בו. בינתיים ארסניק מצליח להוריד, נרץ משתחל לסיטי, פוגש את ספוקי, מצליח להוריד אותו, לידן מוריד פריזר, נרץ לא מצפה לשפקס שיחכה לו באותו מקום בסיטי, פקס עדיין עם 8-8, אבל עדיין מצליח להוריד שחקן, וסוף סוף נופל ארסניק, נראה שהשחקן האחרון שלומי מדהקר, עם ה-P250 הזה, ינסה לעשות איזשהו סוג של דמג', אולי להוריד נשק, לא יותר מזה. אני אומר, הוא מוריד אחד לפחות. נראה שהבומבר מחכה לו ברמפה, אבל... עכשיו, סוף סוף בוחרים ללכת להטמין את הבום. אני לא יודע אם הם צריכים להסתכן בלצוד אותו, הרי בסופו של דבר יש לו רק פיסטול, אין לו באמת מה לעשות עם הפיסטול הזה בראונד הבא, במידה והם קונים, למרות שזה, כמו שזה נראה עכשיו, הם יצטרכו ללכת לעוד אקו. אוי, איזה מכה מהבחינה של אקווינוקס. גם אחרי הראונד הזה לא יהיה להם מספיק כסף כדי לקנות. הם יקבלו 1900, מה שיעמיד את רוב השחקנים שלהם על, בסביבות ה-3K, 3K, יכולים אולי לעשות פורס, אבל נראה שהם רוצים את זה. הרי אינפרנו זה מפה שבה הרימונים והסמוקים הם כל כך חשובים, יש כל כך הרבה נקודות שבהם אתה יכול לתעל את הטרור ולחסם להם בעצם להתקדם במפה. רימונים לטעמי יותר חשובים אפילו מנשק במפה הזאת, עדיף להיות עם פיסטול ועם רימונים.
ובאמת יוניק סטארס עושים בשכל שהם לא דוחפים יותר מדי לכיוון הרמפה, הם רק מוודאים שהם לא מפוצצים יחד עם הבום. כן, וכנראה הולך להיות פה פורס, כמו שאמרת, על שפקס. שפקס פשוט מאזן את הכסף שלו, היה לו קצת יותר כסף משאר החברים שלו, קונה סקאוט. למרות שהייתי אולי שמח לראות את הכסף הזה נשמר כדי לקנות הוואפ למדקר בראונד הבא, אבל זה נראה ששפקס חושב שהוא אולי יצליח לעשות משהו. עם הנשק הזה הוא מאוד אגרסיבי על הבננה, מזהה את הבוסט שם, את לידן לא מצליח להוריד אותו, ולידן נותן לו אש עוד דרך העמוד, $1,700 כפות. ארסניק עם המולוטוב והסמוק לכיוון הלונג. ארבעה שחקנים של טים אקווינוקס בסטק לכיוון בומסט איי, פלקס שם נופל לקנזו. זה נראה עכשיו שיוניקסטרס בוחרים ללכת לראות מה קורה, לדפוק שם על הדלתות בבי, להגיד הלו, יש כאן מישהו, אף אחד לא יענה להם והם פשוט התפרצו לסייט בסופו של דבר. ארסניק מוריד שם במידל את פריזר, יש עדיין עוד שני שחקנים של אקווינוקס בבומסייט איי. ספוקי מזהה שם את קנזו, מדקר עוזר לו מכיוון הבלקון. עכשיו יוניקסטרס יודעים איפה שני השחקנים ונרץ מנקה אותם בלי בעיות. אנטייקו טוב של יוניק סטארס, ראונד נוסף על הלוח. הרבה כסף נצבר, רואים את דיפרנזי עם 8K, לידן עם 9K, אחרי הקנייה, זאת אומרת, הם אפילו קנו כבר את כל מה שהם צריכים וכבר יש להם כל כך הרבה כסף, יש להם מספיק לשני הראונדים הבאים, גם אם הם יפסידו. אבל מדקר, עם הוואפ, הצליח לחסוך מספיק כסף. בואו נראה לאן הוא הולך לשם, לאן הוא הולך, נותנים בוסט. לבקס, שפקס, סטאפ של שלושה שחקנים בכיוון של השורט, שני שחקנים על השורט ועוד שחקן אחד בגרייביארד שמסתכל לכיוון הבלקון. יוניקסטארס עדיין עם הדיפולט, שני שחקנים מגששים באזור של הבננה. אידן מנסה לקפץ לו שמה לראות אם יכול לזהות מישהו שמה. פריזר חושב על להציץ פופ פלש טוב, אבל פריזר לא מזהה שם אף אחד. יוניקסטארס לא היו מספיק אגרסיביים בשביל שהפופלש הזה יעבוד עליהם. נרץ עם המולוטוב לכיוון הניובוקס. נראה שיש עוד פלאפ, עוד פופלש מוכן? אז בינתיים נרץ נכנס לבד דרך הסמוק, ועכשיו לילן חושב על זה גם, הוא מבין שזה לא משתלם. לא ברור מה נרץ ניסה לעשות שם, אולי חשב שהוא יוכל להפתיע את השחקנים של טים אקווינוקס דרך הסמוק. עכשיו מגיע אקסקיוט של שלושה שחקנים, זה אפשרי, פריזר בלי הרבה HP מדי את ארסניק, והוא נופל, וגם לידה נופל, והבומסייט פתוח לחלוטין, אין סמוק לסיטי, ועכשיו הוא נופל, אבל זה מאוחר מדי אחרי שפלקס מוריד את לידן. מצב של 3-2 ריטייק אפטר טן פוזישן יחסית בסדר של טים יוניקסטארס, אבל אקווינוקס יכולים לקחת את זה. פלקס מתקדם לאט לאט בשקט בשקט באזור של הרוינס, דיפרנזי מוריד את מדקר, שפקס נופל גם לדיפרנזי, מצב של 1-1, פלקס נגד ארסניק. פלקס עכשיו יודע איפה ארסניק משחק, אבל אין לו קיט, אין לו סיכוי לקחת את הראונד הזה, עכשיו הוא מרים קיט, אבל זה כבר מאוחר מדי. נראה שארסניק יצליח לבוא משם בחיים. עוד ראונד על הלוח ליוניק סטארס, טים אקווינוקס עם ביי ראונד שלא הולך לטובתם. פלקס אומנם מצליח לשמור, אבל זה לא יהיה להם מספיק כדי לקנות בראונד הזה. שמע, היה פה עיקרון די מוגדר של טים אקווינוקס על שתי הריגות ליוניק סטארס, אבל האקזקיוט של יוניק סטארס לתוך בי בי בום סייט הייתה מאוד יפה, עם הסמוקים ועם הסמוק במיוחד על מרכז הבום סייט בשביל להתמין את הבום, וזה מה שלקח לנו בראונד. כן, פריזר נשאר עם 4 HP על הסייט ונפל למיד בלי בעיה. ונראה שטים אקווינוקס בוחרים לעשות פורס ביי, הם בהחלט חייבים עוד ראונדים במחצית הזאת, במידה ויוניקס תסליחו ל-S5 או ליותר מזה, זה כבר יהיה קשה מאוד לחזור בצד של הטי-סייד. אני מזכיר שזה מפה שיוניקס תרס בחרו, אנחנו בהחלט רואים שיש להם טי-סייד מאוד טוב. נראה שהם אוהבים את הבוסט הזה. כן, זה פלקס כל הזמן נמצא באותו פוזישן. טוב, כל עוד הם לא זיהו אותו שמה, אין שום סיבה שהם לא ימשיכו עם זה. אקסקיוט נוסף של יוניקסטארס לכיוון בום סייד בי.
בואו נראה את ספוקי ואת פריזר מנסים להדוף את הפריצה הזאת. יש עדיין שלושה שחקנים של אקינוקס ברומסייטי רחוקים רחוקים מבי, במידה והאקסקיוט הזה יקרה בקרוב יהיה להם רוטט ארוך מאוד לעשות. ספוקי מתחבא שם בשדו, לא חושב שהוא זיהה, עכשיו הוא מזהה, אבל לידן מוכן וגם קנזו מוריד את פריזר ושוב פעם בומסייט בי נופל בלי בעיה, מדקר עם רוטט. הקיל הבא בבננה, אני חושב שהכי את הראונד, אם שפק תצליח להרוג את לידן שם, הריטק בהחלט שרי. הוא מזהה שם את הראש של לידן, מרסס, מצליח להוריד אותו. שני השחקנים של יוניקס קארס בקרוס פייר, ארסניק לא צריך להציץ, הוא מציץ גמור. יש קיטים על טים יוניקס ובהחלט הפורס בי הזה משתלם להם. שלושה שחקנים נשארים בחיים, יחזק להם את הקנייה בראונד הבא, אבל יוניקס קארס עם כל כך הרבה כסף. כל כך הרבה כסף. יכולים לקנות הראונד הזה והראונד הבא וגם למחצית הבאה הם יוכלו לקחת הלוואה. תשע ארבע ליוניק סטארס. פלקס עם הסמוק האגרסיבי לכיוון בומסייט בי. נראה שהם מנסים ללכת אגרסיבי, מונוטוב לכיוון העצים, רימונים. יוניק סטארס עוברים את הסמוק, מצליחים להוריד את ספוקי. פריזר עם שתיים, פריזר עם שלוש! לא מצליח להוריד את הרביעי, אבל הוא עושה המון המון נזק. פלקס עכשיו עם הרוטה, צריך להיות מהיר מהיר. ונראה שהבומבר לא פורץ את ה... או שהוא כן פורץ, אבל הוא לא בטוח יש עוד שחקן. הם לוקחים את זה בזהירות, הם היו יכולים להספיק להשתלט לחלוטין על הסייט, אבל הם לא בטוחים אם יש עוד שחקן של אקינוקס על הסייט. הרי אקינוקס ידועים בזה שהם משחקים הרבה פעמים שלושה שחקנים על בומסייט בי. דיפרנזי מעדיף לבדוק לפני שהוא פורץ. וזה נראה שאקינוקס לא בטוחים כרגע לאן בומבו הולכת, לא זיהו עדיין את השחקנים של יוניקסטארס בבומסייט בי. מדקר מתחיל את הרוטייט, אבל זה נראה כמו סוג של אימור, כנראה שזה ישתלם להם. דיפרנזי ולידן במצב של 2 על 3. לא מטמינים את הבום, דיפרנזי בוחר לדחוף לכיוון הרווינס. לידן במצב של 1 על 3, מצליח להוריד את פלקס. יש לו 35 שניות לראונד הזה, יש לו מספיק זמן. לשחק עם המוחות של שפקס ומדקר, אבל זה נראה שטים יוקנוקס לא נותנים לו שום דבר. הם אומרים לו, אין בעיה, אתה רוצה לשחק לנו עם המוח, אנחנו ניתן לך לעשות מה שאתה רוצה, ברגע שתטמין את הבום, אנחנו נבוא ונעשה את הריטק בצורה מסודרת. מדקר עם ה-CZ. שפקס עם המולו טוב הזה, יוציא את לידן, אבל לידן מצליח להישאר בחיים. אין לו מספיק HP כדי לשרוד את ה-CZ של מדקר, ומדקר מצליח לקחת אותו באחד על אחד. נראה שהאקינוקס... היה ראונד מאוד מאוד מעניין. ראונד צמוד אפשר לומר אפילו, מצד הפואגים והרגות, הטריידים של שתי הקבוצות. פריזר עם שלוש הרגות חשובות מאוד בבננה, מזכיר. זה היה ריסוס... זה היה ריסוס גם עם ה-M4A1, עם 20 כדור, אחרי הנרף הקודם שהיה לו, וגם אני מזכיר שהאפדייט האחרון גם הוריד את הזמן התייצבות של הכוונת. אחרי שאתה יורה כדור, זאת אומרת שהריסוס עכשיו אפילו עוד יותר קשה ועדיין הוא מצליח להוריד שלושה שחקנים. כן, עבודה יפה של... פריצה לתוך בי. נתנו מספיק זמן לעשות רוטיישן ובסוף הלך להם טוב וטענה. נץ עם שולדר פיק ממזרי לכיוון המידל. מדקר מזהה אותו אבל לא מצליח להוריד אותו. נראה שיהיה עכשיו אקסקיוט לכיוון בומסייטי. מדקר עם זיג קטן קטן, צמוד צמוד. מקבל פלאש, מחליט ללכת אחורה, אבל הסמוק הזה יגרום לו להחליט או שאתה בצד הזה או שאתה בצד הזה, והוא בהחלט בוחר להיות בצד של האקשן. פלקס אוכל הרבה דמג' מזהה, אבל שני שחקנים בבלקון. מדקר מוריד אותו, זה יכול להיות הרסני. מפספס את הנורזום ואנחנו רואים את ספוקי, מצליח להוריד את לידן, אבל דיפרנזי עם הטרייד. פריזר במצב של 1 על 2 ריטייק, יש לו קיט, יש לו מולוטוב, יש לו שני פלאשים, זה בהחלט אפשרי, הבום עדיין לא מוטמנת, עכשיו הבום מוטמנת אבל הוא מזוהה, ויש לו 3 HP בלבד. קנזו עושה חכם, והולך מאחוריו, אני חושב שהראונד הזה גמור לפריזר, אם הוא לוקח את זה אני פותח את כל הקופסאות של הקאבלסטון, היום! וואו, זה הקרוב, זה הקרוב, 10-5 לניקסטארס. We'll be right back.
מחצית מעולה של יוניק סטארס. נראה שטים מקמינוקס לא היו בתמונה, הם לא הצליחו לצבור מספיק כסף כדי לעשות סטרינג של כמה ראונדים ברצף. כל פעם שהם לקחו ראונד, הם הפסידו ראונד, אפשר לראות כאן. לקחו ראונד, הפסידו ראונד, לקחו ראונד, הפסידו ראונד, לקחו ראונד, הפסידו ראונד, לקחו שתי ראונדים וישר הפסידו את הראונד האחרון. לא היה להם שום מומנטום, אנחנו הולכים לפיסטול ראונד במחצית השנייה של ההתמודדות הזאת. אני מזכיר, זה מפה ראשונה, אבל אקווינוקס עדיין עם פור של 1-0 במפות. בואו נראה, זה נראה שיש אקסקיוט מהיר לכיוון הבלקון. פריצה מהירה בבוילר עם פופ פלאש. בקסי ומדקר עם הבום. אני חושב שהם חושבים על, כיוון, על ספליט לבי. נרץ מצליח להוריד את פלקס. נרץ מצליח להוריד גם את מדקר. ונראה שהוא בוחר ללכת אגרסיבי. יש להם את היתרון של השחקנים. הוא לא צריך שחק אגרסיבי, אבל נראה שכן. כן זו מצליח להוריד את פריזר. וספוקי ובקס נשארו אחרונים במצב של 1 על... 2 על 5. 2 על 5. כל השחקנים של יוניק סטארס ובורום סייטד מתקבצים, הם יודעים איפה השחקנים של אקנוקס נמצאים. ארסניק נופל לספוקי. נרץ נותן להם את הסייט, עושה בחוכמה, מעיף את הראש של ספוקי. בקס במצב של 1 על 4, עם הבום מוטמנת, יש לו 100 HP וווסט מלא. זה אפשרי, אנחנו ראינו אותו עושה דברים מדהימים כבר בעבר. נראה שיוניק סטארס סוגרים עליו לאט לאט, ונרץ עם עוד אדשוט, 4 אדשוטים של נרץ בראונד הזה, מפרק לחלוטין את טים אקווינוקס. יש אקווינוקס את הבום פלנט, זאת אומרת שהם יוכלו לעשות קנייה בראונד הבא, לא בראונד הקרוב, יכול להיות שהם יבחרו לעשות פורס בייס, זאת אומרת. נניח שני שחקנים אפילו גלילים לשחקנים אחרים. בואו נראה מה הם מחליטים לעשות. נראה שזה מה שהם עושים, הם הולכים עם הפורס. אבל זה פורס של טק ניינים, לא של רייפלים. שמע, עם הרבה יודיטי, וסטים, הכל, זה יכול להיות מאוד מסוכן פה. הם צריכים ראונד מהיר, הם צריכים לנצל את היוטיליטי שיש להם. יש להם 6 פלאשים. לעשות איזשהו ראונד מהיר, אולי לכיוון בומסייד בי, זה נראה שזה מה שהם עושים. נמנעים מהרימונים. שיוניק סטארס משליחים לעברם. מגיע אקסקיוט של סמוקים. בואו נראה לאן הסמוק הזה הולך. מבט הציפור. נראה שהם הולכים להטמין את הבום בתוך הסמוק. ארסניק מצליח להוריד את בקס, אבל ספוקי עם הטרייד. לא, פריזר, סליחה, מוריד את לידן. אנחנו במצב של 4 על 3. בתוך הסייט נמצא עדיין דיפרנזי. מצליח לקפוץ עכשיו לכיוון הפול, שלושה שחקנים, זה נראה עכשיו כאילו היצורות התחלפו. דיפרנזי עם האדשוט על פלקס, מזהה גם את ספוקי, נרץ מוריד את פריזר, ספוקי נשאר אחרון. גם ספוקי ראינו אותו עושה כבר דברים מדהימים. הוא מזהה שם את נרץ, מצא של 1-2, זה בהחלט אפשרי, הבומב אצלו, יש לו 44 שניות. אבל דיפרנזי סוגר עליו מהכיוון של הרוינס. וקנזו סוגר עליו מהכיוון של הסייט. עוד חצי דקה, זה מספיק זמן. ספוקי מצליח להרים את האמפור הזה. נראה שהוא חושב ללכת לכיוון בומסייד בי, אבל דיפרנזי, עם הדינק, לתוך הראש, וגומר עליו אחר כך בבאדי שוט. הפורס ביי של אקווינוקס, אמנם עושה קצת נזק ליוניק סטארס, אבל לא מצליחים אפילו להטמין את הבום, הם יצטרכו ללכת לאקו מלא כאן בראונד הזה. אנחנו רואים 3 פיטופיפטי, 2 גלוקים. כששחקנים נשארים עם גלוק, אתה מבין שהמצב קטסטרופלי. בהחלט, הפתרון שיוניק סטארס בעצם הצליחו להשיג, זה 12-5, תוצאה מאוד מאוד קשה גם מבחינת המפה עצמה. הם כרגע נמצאים בסיטי, ויהיה להם מאוד מאוד קשה לאקיונקס לחזור. כמו שאתם יודעים, הראונדים בטרור מאוד מאוד קשים, צריך לבצע אקזקיוט מאוד יפה ומשמעותי. צריך לקחת בומסייד, להשתלט על... בעצם על בומסייט אחד זה דורש הרבה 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 מאוד הכנה עצמית. הראונד הזה זה בעצם ראונד פור מהבחינה של אקווינוקס, אין להם פלאשים או איזשהו סוג של יוטיליטי כדי... נרץ עם הפופ פלאש, מוריד את מדקר, אבל הוא חוטף הרבה דמג', יוציא עוד פופ פלאש בתקווה שזה יחלץ אותו, מעיף לספוקי את הראש! ופלקס נשאר אחרון במצב 1-5 עם גלוק ביד. והוא נופל, לדיפרנזי. בואו נסתכל על הסקורבורד זריז, אנחנו רואים את קבוצת יוניק סטארס. אפשר להגיד שהחלוקה של הפאגים די
די שווה, ארסניק טיפה מאחור, אבל זה לא שהוא באמת הרבה מאחור. מהצד השני, גם אצל אקווינוקס החלוקה שווה, אבל לא מספיק. לא מצליחים לעשות מספיק דמי ליוניקסטארס. עכשיו ראונד של 5 AKים על הלוח של אקווינוקס. מהצד השני יש לנו את יוניקסטארס עם 2 SMGs, על ארסניק ולידן. פלקס, מושך אש, יורש לכיוון הבננה. ננסה לגרום ליוניקסטארס לבזבז את הרימונים שלהם בתחילת הראונד. ואכן אנחנו בהחלט רואים שיוניקסטארס נשארו בלי סמוקים, אבל עם שלוש מולות טובים. אקסקיוט לכיוון בומסט איי. קנזו מחכה שם מאחורי הסמוק. ומי זה שם? בתוך הבלקון, שני שחקנים בתוך הבלקון. לידן מתמודד עם שלושה שחקנים, מצליח להוריד אחד. פריזר מפנה עליו את הגב, לידן מוריד גם אותו, אבל סוף סוף נופל לשקס. מצב של 3-3. קנזו נמצא שם במצב לא טוב. נופל לספוקי, וסוף סוף אנחנו נראה אולי ראונד של אקווינוקס על הלוח, מדקר, מזהה את ארסניק עם הספרי, מוריד לו הרבה דמג' אבל לא מצליח, עכשיו הוא סוף סוף מצליח להוריד אותו ודיפרנצי נשאר אחרון. בוא נראה אם הוא ילך על זה, נראה שהוא אם הוא לא יעשה קיל בשניות הקרובות, הוא כנראה ישתדל לשמור את הנשק שלו. יש להם מספיק כסף לראונד הבא לקנות, אבל במידה וטים אקווינוקס יצברו איזשהו סוג של מומנטום והצליחו לשלב כמה ראונדים ברצף, זה יכול להיות קצת בעייתי מבחינת יוניקסטארס. יש להם כרגע יתרון של 13-7 ראונדים אחרי הראונד הזה. זה אמנם פער גדול, אבל אנחנו כבר ראינו קבוצות חוזרות מהפער הזה. דיפרנצי יודע שיהיו שחקנים שישמעו כנראה בכיוון של הפיו, מרסס את ספוקי, ספוקי כמעט מת, אבל איכשהו הוא שורד. 13-6 לטובת יוניקסטארס, יוניקסטארס עם עוד ביי ראונד. טים אקווינוקס חייבים את הראונד הזה כדי להיכנס לאיזשהו סוג של מומנטום. אנחנו רואים גם את יוניקסטארס בוחרים לשים שלושה שחקנים באזור של השורט במידל. מדקר ושפקס בפריצה למידל, מזהים את לידן מאחורי העמוד, בקס מצליח להוריד את קנזו. יש עדיין שני שחקנים של יוניקסטארס בצד של השורט, נץ מצליח להוריד שתיים, אבל בקס עם הטרייד, ונראה שהם כרגע בוחרים ללכת לכיוון בומסייד בי, ששם מחכה להם דיפרנזי. שם סמוק סניקי ביקי לייק, מקווה שלא יבדקו את הפינה הזאת, אבל זה לא נראה בכלל שהם הולכים לכיוונו כרגע. מצב של 3-3, שני שחקנים של יוניקסטארס בתוך בומסט איי. נראה שכרגע ארסניק בוחר לעשות רוטייט לבי בתזמון הלא נכון. המולוטוב הזה, אבל כנראה שהוא ישמע אותו. לידן מצליח להוריד את בקס, אבל ספוקי עם טרייד, בומסט איי פתוח לעסקים, ארסניק חייב כאן קיל מהיר, והבום בעצם תהיה מוטמנת ב-A. ב-A, כן. עכשיו דיפרנזי וארסניק מתקפצים ביחד, שני פלאשים מעל הסייט, לא עושים שום דבר. הסמוק הזה שיקשה על החיים שלהם די עקב את הפריצה עוד. שני השחקנים מגיעים לאותו כיוון, פריזר מוריד את שניהם בלי בעיות דרך הסמוק. אני מזכיר למי שלא מכיר שברגע שאתה קופץ מהסמוק, השחקן שמסתכל על הסמוק רואה אותך לפני שאתה רואה אותו. זה היתרון של מי שמחזיק זווית על הסמוק. מצב של 13-7, אני לא יודע, אני חושב אולי במקום אקווינוקס הייתי לוקח פארז, או שהם כבר ויתרו על המפה הזאת. למה? שום דבר עדיין לא סגור כאן, 13-7 אמנם ליוניקסטארס, אבל... סליחה, אקווינוקס לקחו את הראונד הקודם. סליחה, לקחו את הראונד. אני הייתי כרגע בשוק לרגע, אני מתנצל. יוניקסטארס נכנסים לאקו. בהחלט, זה נראה לי אקו ראשון שלהם ב... כן, אקו ראשון במחצית, אנחנו עם 4 שחקנים לכיוון בומסייט איי. ספוקי פלקס מנסים... מולוטוב נחמד, למרות שהוא לא עשה שום דבר, התפוצץ באוויר, אבל אהבתי את הרעיון. מצב
בינתיים לא דיברנו על הפריסה של חברי קבוצת יוניק סטארס, זה רק אחד שומר בבי באקו הזה. ארבעה סטייק עלי, לבינתיים בקס מצליח להרוג את ארסניק, טריידים בין שתי הקבוצות, שפקס מצליח להוריד שתיים. נראה שכאילו ברגע שיש אקו, איכשהו הקבוצה עם האקו מצליחה לעשות יותר דמי. הוא רואה את... איי, דיפרנזי עם האדשוט, אלפלקס, ספוקי, בעצם מדקר עם הטרייד, קנזו מנסה לעשות משהו. אבל הוא ישר נופל, נרץ נשאר אחרון, יש לו אקי אבל אין לו וסט. יש לו אקי אבל אין לו וסט, זאת אומרת שהוא יקבל אין פאנץ', שהוא חייב לתת אדשוט, הוא חייב לתת אדשוט כדור ראשון, שני כדורים, פאק, אדשוט. מזהה את ספוקי, המול אותו בזה, ספוקי מצליח להחליט בביט. זה בהחלט אפשרי, הוא בוחר זוויות טובות גם שהביט שלו לא חסוך, אבל מדקר מוריד אותו. בואו ננסה להיכנס אולי לטים ספיק של יוניק סטארס. כדי לשמוע אותם, מה יש להם להגיד? הם עכשיו בבייל נאו. אני אלך אלטרמייט. קניתי סמוק. אני אלך ריפלסט כפורט עליכם. אני שם לרחוק או לקרוב, לידן? אני שם לקרוב, אני שם לקרוב, אני שם לקרוב. אני שם לרחוק. לידן, שים פלש לידן. אני, טוב. נשארתי, מה זה? שים לי, אני שם עלי. זה ארבע הכל, כמובן. אחד בקט, אחד בסוף קט. אני אוכב בלקוט. ענק, מת. עוד אחד, עוד אחד. קונטק בי. בלישי, בלישי, ענק, תודה. אחד הקטן, זו. מדרגות טיבייס. לכו פסיב עכשיו לסוף. תקשיבו, תקשיבו. ענק, תקשיבו. אני מתפנקר בחושך הזה. אני חוזר לסיידי. אוקיי, אני בבק שוטר המחר. אני יושב בחושך, לא זר. דווי, גיא, תיזהר. אני בחושך לא זר. תעזור לסיידי. אני בחושך לא זר, תערו. אני ברמפה. בבננה עמודים. אחד בבננה, בבננה האחרון. אני תקשיב. גיא, תהיה בסיטי המחור, ואני בחושך נכון כזה. עבר מידל, עבר מידל. עזוב, אל תלך אליו, גיא, אל תלך אליו. גיא, אל תלך אליו. אל תפחד, זמן שלנו, יחכה לך. צהר לידה, אני יכול לטופו. אל תפחד, עכשיו אתה יכול לזוז, אין לי שכחה מספיק זמן. צער בבי. אני משבל לא חושב. שקט? היי. נכון? אין לו זמן נראה לי. אוקיי, די. סוף סייד. ענק, תחת. טוב, די זה. תרים לי, קיי, די. יפה מאוד, אביב. תמיד עושה בלעני. תודה רבה, תמיד עושה. טוב, אנחנו ראינו כאן עבודה יפה, טימפלי יפה, שליטה יפה על, של קבוצת יוניק סטארס. עכשיו אנחנו נרצה לשמוע מה קורה בטים ספיק של אקווינוקס. שים לי סמוק, רשתם. פקתי לכם את הבום. קחו בום. קחו את הבומה. סייטי מידה. נראה לי הם קרובים, זה מאקטיב אפס, זה מאקטיב אפס. לא מידע. יצא מולוטור. מיד. חזר לשול. בוא נעלה אפר. רגע, שנייה. שתיים בשול. רגע, אז אנחנו לא עושים... הם חישו שמאל. נראה לי הם בבוסט, במיד. אני יכול לשים מולוטור, אתם רוצים? אוקיי, רגע. הבדור רק יהיה. לא משתלטים מידע? מה קרה? השתלטות מידע. זה משהו אקטיב שנייה. אופי, יש לך מולוטו? סמוק? כן. שימו. אני שם פלש. שמתי פלש. בית נקי. חכו עכשיו, אוקיי? חכו ב... נשים סמוק סיטי. סמוק סיטי כאילו. למה לא נשחק? קורל, קורל. קורל. יש פה. אחד גרייגר. כנסו, אין. זה שקור. טיפו, אחד גרייגר והוא לאו. נסו להתמין. נעשה לי גם את התוך הבום סייט להתמין. חול בבייל. תתמין. חולות. טוב. אופי. פלש ללונג. פלש ללונג, שם אחד את הציץ.
מכוון שור. אני הולך לתפוס אותם עם שור סיטי. אה, טיבט. תסדר מה שאתה רוצה. אני מרחוק. אני בורח. לא לברח. יצר אחד על הבום. הם על הבננה. עדו? כאילו, הם לא טיבט. אז עזבו. בוא. אל תחפשו אותם. I could use a drop. Channel switched. טוב, שמענו עכשיו גם את קבוצת אקווינוקס. התחברנו לטיפספיק שלהם. בהתחלה ראינו בהחלט שהמצב רוח שלהם לא בשמיים. ראינו אותה לפני זה שראיתי יוניקסטארס, הם הרבה יותר מתלהבים. אבל אחרי שהצליחו לפרוץ לסייט, ראינו שהרוחות קצת התרוממו. אנחנו רואים כאן שני שחקנים שצליחו לשמור מהצד של יוניקסטארס, זה ארסניק ודיפרנזי. בוחרים ללכת לבום סייד בי, ארבעה שחקנים. דיפרנזי מצליח להוריד את פריזר בבלקון. אנטרי חשוב מהצד שלו, אבל הוא ספג הרבה מאוד דמג'. אבל מה שכן, יכול להיות שהוא דוחף את השחקנים של אקיונוקס בחזרה לבום סייד בי, כי הם כרגע יודעים שיש שחקן שנמצא באזור של הבית, והם אולי לא יוצאו להתעסק איתו, וזה נראה שזה באמת מה שהולך לקרות. ארבעה שחקנים מחכים בבום סייד בי לפריצה הזאת של אקיונוקס. הסמוק הזה, לדעתי, עלול להבריח אותם. אולי זה לא היה הרעיון הכי טוב, אבל בוא נראה האם הם החליטו להתחייב. פלקס מסתכל שם מעל הסמוק. ברגע שקנזו יקפוץ מעל הגלילים שם, הוא יוכל לראות אותו. אבל קנזו באופן חכם למדי, משחק פסיב. הוא לא רוצה לחשוף את הקלפים שיש לו. ארבעה שחקנים, נראה שרגע זה רק שלושה שחקנים. ארסניק החליט לעשות רוטט, הוא יכול לתפוס שם את פלקס. שפלקס הצליח להתגנב שם. איזה תזמון של שפקס, הוא מצליח להתגנב מאחורי ארסניק, הוא לא שם לב שיש מישהו שעבר כבר, וזה יכול להיות ארסני מהצד של אקווינוקס. מזהה את נרץ, נרץ צורח להם בטח בטינספיק, אבל ארסניק עם הרוטט המהיר, מדקר עכשיו נכנס למערבולת, מצב של 2 על 4, יש להם 18 שניות, ספוקי נשאר אחרון. אנחנו שומעים אותו צועק מהחדר ליד, איי! 15-9 לטים. יוניק סטארס, מזכיר שהם היו רק עם שני שחקנים עם נשק, שאר השחקנים היו עם אקו, אבל הסטק הזה שהם עשו בבום סייד בי השתלם לחלוטין. עצם העובדה שדיפרנזי השיג את הקיל על פריזר בלקון, דחף את טים אקווינוקס לכיוון בום סייד בי לתוך המלכודת. עבודה יפה בהחלט של טים יוניק סטארס. 15-9 מפונט ליוניק סטארס. שפקס מצליח להוריד את קנזו במידל, נותן יתרון התחלתי די מהיר טים אקווינוקס, למרות שספוקי ובקס ושפקס חוטפים קצת דמג'. ולידן מצליח להוריד את פלקס בחזרה, מאזן את הלוח למצב של 4 על 4. אנחנו רואים שם במידל את מדקר, נכנס לכיוון הלונג, מזהה את לידן, אבל לידן עורף לו את הראש עם הוואפ. 400 דמג'. נרץ מצליח להוריד את שפקס, וזה נראה כרגע, ארסניק מוריד את ספוקי, ונראה כרגע שיש לנו פה אחד אחד במפות, יוניק סטארס. ארבעה שחקנים נשארו, פריזר נשאר לבד עם טק 9, סמוק ופלאש, מצליח להרים עכשיו את ה-AK. טוב, אם פריזר לוקח את הקלאץ' אני פותח את כל הקובלסטון היום. כן, דניאל, מה ששמעת? אל תסתכל עליי ככה. אני משוגע. אתה לא מכיר אותי. טוב, אנחנו במצב של 1 על 4, 25 שניות בראונד. שקט, שקט, לא להפריע, לא להפריע לו. הנה שם בתוך הסייט, מספר 9. פריזר מצליח להוריד את לידן, אבל נרץ מסיים אותו. 16-9 ליוניק סטארס. 1-1 במפות. יש לנו כאן עוד 3 מפות. בהתמודדות הזאת, אני מזכיר שיוניק סטארס בחרו את המפה הזאת, את אינפרנו. אקווינוקס בחרו את המפה הבאה שהיא מיראז'.